Shalom. Javier. Goodbye, friend. סדר חדות הגיע על מנסור של ראש הממשלה להרבין. היא נכנסה בכניסה האחורית שהיא נתמכת על ידי שני אנשי ביטחון וממש בקושי הלכה עם מה שנראתה בוכייה ומתייפחת. בינתיים צריכים לזרום לך עוד מאות של אנשים הביקו כאן מאות ומאות מקרון. איש לא דיבר על שמאל או ימין. לפנות בוקר אספו אבנים מאחת מפינות העיר והתחילו לבנות גדר. רבין יוצא לדרכו האחרונה. בפעם האחרונה בדרך הזאת אותה עשה בשנים האחרונות מדי יום. הפעם הוא אינו לבד. הפעם ישראלים רבים על הדרך כדי להיות איתו במסע האחרון. השיירה שמלווה את ארונו של יצחק רבין חולפת על פני שער הגיא, בבלואד. רבין החייל, רבין המצביא, לא חלם ודאי לעבור כך את המקום הזה. הגיבור שלנו. אני רציתי שתדע שכל מה שעשיתי תמיד ראיתי אותך לפני עיניים. והנה אתה הגיבור הנצחי שלי, קר ובודד, ואיני יכולה לעשות דבר להצילך. אתה כל כך נהדר. בלית ברירה אני נפרדת ממך גיבור ומבקשת ממך שתנוח על משכבך בשלום ושתחשוב ותתגעגע אלינו. כי אנחנו פה למטה אוהבים אותך המון. משיירת מלאכי שמיים שמלווים אותך עכשיו, אני מבקשת לשמור עליך. ושישמור עליך טוב, כי אתה ראוי למשמר שכזה. אנחנו אוהבים אותך זבה תמיד.